אהלן חברים, ברוכים הבאים לערוץ אבי ריוויוז. היום יש לנו אנבוקסינג של מגבר משולב All in One, שככה די מגדיר מחדש מה זה All in One וכמה פונקציות אפשר להכניס בקופסה אחת. אני מדבר על המגבר של חברת T+A, ה-R1000E. אז אתם מכירים את הנוהל, תנו לנו בלייק, ירשמו למטה לערוץ ונתחיל מיד אחרי האות. לפני שנתחיל אני רוצה להודות לחברים בברנד אודיו, היבואן הרשמי של המותג T+A הגרמני בישראל, על כך ששלחו לי את המגבר הזה לסקירה. אז על חברת T+A כבר כתבתי באתר שלנו ב-EveryReview.co.il, בנוסף גם יצא לנו לסקור את אחד המגברים היותר בכירים של החברה, ה-2500R. בכל זאת כמה מילים על החברה. חברה גרמנית ותיקה שהחלה את דרכה בסוף שנות ה-70, חברה שתפסה הרבה מאוד נתח שוק בגרמניה, זכתה להרבה מאוד הצלחה, זו חברת היי-אנד שמייצרת מוצרים איכותיים מאוד. אז במהלך שנות ה-80 וה-90 הם היו יצרני רמקולים מאוד מאוד מובילים. בהמשך הם ככה יחסית יותר שמו פוקוס על ההגברה, אבל אחד הדברים מעניינים בחברה הזו זה באמת כמות גדולה מאוד של סדרות רמקולים ושל סדרות מגברים, ככה שממש אפשר להתאים מערכות שלמות שהן כולן מייצור של החברה, גם הגברה, גם רמקולים, שכמובן זה יתרון גדול מאוד, כי מכיוון שככה מקבלים סינרגיה, שכמובן שאת כל המוצרים האלה נבחנים אחד עם השני במפעלים של החברה, וככה בעצם אפשר להרכיב מערכת שלמה מאותו יצרן, שאין המון יצרנים שככה מאפשרים גם מבחר גדול של רמקולים וגם מבחר גדול של מגברים. ספציפית המגבר הזה, ה-R1000E, אז הוא שייך לסדרת ה-E של החברה, של T+A, שעד לאחרונה זאת הייתה הסדרה השלישית מלמעלה, שסדרת הדגל המאוד יוקרתית זה ה-HV, מתחת אליה יש את הסדרה R, סדרת ה-High-End של החברה, ואז הייתה סדרה E. ממש לאחרונה חברת T+A השיקה את סדרת ה-200 החדשה שלה, שלפחות על פי אתר של החברה ממוקמת מעל לסדרה E, מה שככה מוריד את סדרה E לסדרה הרביעית של T+A. עדיין לא מדובר על מגבר זול במיוחד, אבל ככה זה כשמדובר בחברות היי-אנד. אז אני מציע שנעשה את האנבוקסינג ונדבר על התכונות הרבות של המכשיר All in One הזה ברגע שנפתח. אז קדימה, בואו נתחיל. טוב, יש לנו כאן קופסה כפולה. נפתח גם אותה. זה מה שמחכה לנו בפנים, יש לנו כאן את קופסת האקססוריז. בואו נרים את הקופסה הזאת. אז כאן יש לנו את החוברת, אפשר לראות שזו חוברת עבה מאוד עם כל ההוראות והכל, כמובן נחפש, מאוד ככה מחשים. וכאן יש לנו את המגבר עצמו. אז אני קיבלתי את המהדורה המוגבלת שהיא בלבן. עד כמה שאני הצלחתי להבין, הייצור של המהדורה המוגבלת הזאת כבר נגמר ולא ניתן יותר להשיג אותה בלבן, אלא בצבעים הסטנדרטיים יותר, שזה כסוף ושחור. אז בואו נוציא את המגבר ונמשיך. טוב, אז כך נראה המגבר עצמו, הצבע הלבן ככה באמת מאוד מרשים ויפה, ממש לבן של טייד, איך שהיו אומרים. מאוד מאוד יפה. בואו נראה מה יש לנו בקופסת האקססוריז כאן. בואו נפתח אותה. אוקיי, אז זה בעצם מה שיש לנו כאן. יש לנו כאן שתי אנטנות. האנטנה הזאת ואת האנטנה הזאת, אחת מהן משמשת ל-Wi-Fi, אחת משמשת או לבלוטוף או לרדיו, אני עוד לא סגור על זה. כאן יש לנו איזשהו חיבור מיוחד, אני חושב שזה חיבור של יהודי של T+A לחבר בין המכשירים שלהם.
וכאן יש לנו את השלט. אין ספק שהאריזה כאן של האביזרים מאוד מרשימה. בואו נראה את השלט. אז כך נראה השלט. השלט הוא מתכתי, אנחנו מרגישים את זה, עשוי מאלומיניום די כבד, כפתורים מרווחים, שלט מאוד יפה. ככה, באופן כללי חברת T+A מאוד מאמינה בשימוש באלומיניום ומתכות למיניהם במוצרים שלהם, הם משתדלים שלא יהיה שום פלסטיק בשום מקום, גם ממניעים של איכות גבוהה יותר לאלומיניום ולמתכות, וגם ממניעים של איכות הסביבה, הרבה יותר קשה למחזר פלסטיק. טוב, אז בואו נתקרב למגבר, ונדבר על המגבר עצמו. טוב, אז כך נראה הפאנל הקדמי. הגיע הזמן לדבר על התכונות הרבות שיש לנו כאן. אז מעבר לזה שמדובר כאן על מגבר משולב, זה מה שנקרא היום מגבר משולב חכם, יש לו גם יכולת סטרימר מאפליקציה, גם ממיר מובנה, גם בלוטוף, ואחד הדברים היותר מיוחדים שיש כאן זה גם CD. אז אתם רואים כאן יש לנו בעצם קונן CD, זאת אומרת באמת ערכה מלאה של רק תוסיפו רמקולים ותתחילו ליהנות. במגבר הספציפי הזה שאני קיבלתי אין כניסת פונו, אבל ישנה אפשרות בתוספת תשלום גם להוסיף כניסת פונו לפטיפונים, כאשר ניתן מראש לבחור אם זה פונו MM או פונו MC, אצל T+A הם מפרידים בין שני הפונו האלה, ובעצם הצרכן צריך מראש להחליט לאיזה מהראשים הוא רוצה שהפונו שלו יתמוך, ל-MM או ל-MC, ואז בעצם בתוספת תשלום אפשר להרכיב גם פונו כאן. אז ככה שבאמת מדובר כאן על All in One, שככה מגדיר מחדש מה זה All in One ביחד עם ה-CD והכל. אז יש מכשירים נוספים כאלה בשוק, אבל בסך הכל זה די נדיר לראות את כל האוסף הזה בקופסה אחת. אז ריבוי הכפתורים כאן הוא בהחלט מחשים, יש כאן הרבה מאוד כפתורים. יש לנו כאן את שקע האוזניות, יש לנו גם מגבר אוזניות כאן, כפתור ההדלקה. הכפתור הזה בעצם בוחר בין סורסים של או סטרימר או USB. הכפתור הבא בעצם מחליף בין הדיסק לבלוטוף. יש לנו כאן את הכפתור של הרדיו, זה מה ששכחתי, עדיין שכחתי משהו. יש כאן גם מקלט רדיו, אפילו FM, גם רדיו אינטרנטי כמובן, ו-DAB גם. יש לנו כאן את כפתור האינפוט, סורס, כפתור הסיסטם שבעצם מכניס למסכי הגדרות. יש לנו טון מוד, יש לנו כאן טון קונטרול שכולל אפשרויות של כיוונון של בס, טראבל, יש לנו את פונקציית הלאודנס כאן ויכולות נוספות. כאן יש לנו את כפתור כאן התחתון, הוא בעצם פותח וסוגר את מגש ה-CD, יש לנו כאן פליי וסטופ, הכפתורים שמשמשים אותנו לניווט במניוים, למעלה למטה לצדדים ואוקיי. כפתורי ניגון נוספים, הווליום למטה ולמעלה והמיוט, שליטה מלאה מהפאנל הקדמי. סך הכל הממשק די ברור, רואים שהוא מאוד נרחב. אנחנו יכולים לראות כאן את איכות ההרכבה, זה מגבר כבד מאוד ומאוד יפה. כאן יש לנו כאן את הפסי קירור האלה, מאוד יפים. בואו נעבור לפאנל האחורי. כאן בעצם אנחנו רואים את שלל החיבורים הרבים, אז כמובן יש לנו כאן את חיבורי הרמקולים, שוב עם הפלסטיק הזה שסוגר אותם, שכבר סיפרתי לכם כמה פעמים שאני לא סובר אותו, אבל אין מה לעשות. יציאות הפרי-אוט כאן, אם אנחנו רוצים לחבר את זה למגבר כוח חיצוני או לרמקולים מוגברים. יש לנו את ה-line-out, יש לנו כאן אפשרות לחבר שני סאב-ופרים, יציאות סאב. יש לנו כאן את שלושת הכניסות האנלוגיות, כשהכניסה השלישית יכולה להיות כניסת פונו, במקרה הזה כאן זה לא שודרג לכניסת פונו, זו כניסה רגילה. כאן יש לנו בעצם את האנטנה, ברוך של האנטנה, אני מאמין שזאת האנטנה של הרדיו. יש לנו כאן את ה-Digital Out, זהו יציאה קואקסיאלית דיגיטלית, אם אתם רוצים להשתמש במכשיר הזה בתור סטרימר טרנספורט בלבד, זאת אומרת או טרנספורט של CD, לחבר את זה לדק חיצוני או איזשהו סטרימר בלבד, אז יש לכם את היציאה הדיגיטלית כאן. כאן יש לנו את החלק של הכניסות הדיגיטליות, שלוש כניסות קואקסיאליות, שני כניסות אופטיות, ויש לנו כאן גם את כניסת ה-USB דק. כניסת הרשת כמובן, כאן יש לנו אפשרות לחבר את האנטנה החיצונית של ה-Wi-Fi. יש לנו כאן USB נוסף שמשמש לחיבור hard diskים או התקני זיכרון חיצוניים. ושני המחברים האלה כאן זה מחברים ייעודיים של T+A לחיבור עם מכשירים אחרים שלהם, שאז אפשר לשלוט על ידי שלט אחד בכמה מכשירים ודברים דומים.
אז באמת פונקציות נרחבות מאוד, גם אנלוגי, גם דיגיטלי, אפשרות גם להוסיף פונו, יחד עם ה-CD והכל, באמת קופסת פלא ממש. בואו נחזיר אותו עם הפנים אלינו. בחלקו התחתון אנחנו יכולים לראות את הרגליות המאוד מסיביות והכבודות האלה, באמת מגבר בנוי בצורה מחשימה מאוד. קצת מעבר על המפרט, אז מבחינת ההגברה יש לנו כאן הגברה של 115 וואט ל-8 אום, שעולה ל-180 וואט ל-4 אום. יש לנו כאן דק איכותי, 32 ביט, 384 קילו הרץ, יכולת פריחה ב-DSD עד 64, יכולת לעשות אובר סמפלינג. מבחינת התמיכה בשירותי הזרמה, יש את האפליקציה של טיפלוסי, שיודעת להתממשק לתידל, אם אני לא טועה גם לדיזר וקובוס. אין לנו כאן ספוטיפיי קונקט, אז אם אתם משתמשי ספוטיפיי, אז לא תוכלו להזרים את ספוטיפיי ישירות. בנוסף גם אין כאן תמיכה באיירפליי. כן, יש לנו את האופציה של בלוטוף. זהו, זה מבחינת המפרט והתכונות של המכשיר, נשאר לחבר אותו. טוב, אז יחד עם המגבר קיבלתי לצורך הסקירה גם רמקולים של חברת טיפלוסי. אתם רואים כאן הרמקול עם גימור הקרבון הנהדר הזה. זהו רמקול מדגם קריטריון S2100, שלפי המלצה של טיפלוסי, בדיוק הרמקול הזה והמגבר הזה אמורים להשתלב נהדר ביחד, אז אנחנו כמובן נבחן את השילוב הזה. כל מה שנשאר לנו כעת זה בעצם להפעיל את המגבר. מקבלים כאן את הלוגו הזה של טיפלוסי עם מסך גדול, ברור. והוא עושה את הדבר הראשון שהייתי מצפה ממכשיר כזה לעשות, לחפש תחנת FM רדיו. כמובן שזה הדבר הראשון שנרצה לעשות, נכון? אז אנחנו יכולים לראות כאן את ה-CD למשל. יהיה בהחלט נחמד לחזור ולשמוע קצת CD שלא יוצא לי לעשות כבר הרבה מאוד זמן. אז זה כאן הסרטון שלנו לאנבוקסינג למכשיר All-in-One המאוד משוכלל הזה של חברת T+A, ה-R1000E. בגרסת ה-Limited Edition הלבנה המאוד יפה הזאת. כמובן מה שנשאר עכשיו זה להתחיל לשמוע, להתרשם ולדווח לכם על התוצאות. הרמקולים של חברת טיפלוסי כמובן יזכו לסרטון נפרד משלהם ויבחנו גם ביחד עם המגבר ובשילוב עם מגברים נוספים. אז במידה ונהנתם מהסרטון הזה לא לשכוח לפרגן לנו בלייק, מאוד עוזר לנו להגיע לקהלי יעד חדשים, ועד הפעם הבאה, להתראות.